ברוך הבא ליעקב שוויקי. שלום וברכה. ברוך הבא. ברוך הנמצא. מה שלומך? איזה אוטו. כן. עכשיו אתה רק בארצות הברית יש את זה? נכון. יש גם פה בארץ, אתה יודע, זה מגיע גם לארץ הדברים האלה. מצוין. מה שלומך? ישתבח, ישתבח שמו. אתה יודע, יעקב, אחד הדברים שאני שואל את עצמי, כן. מי יושב כאן עכשיו מאחורה? שוויקה או שוויקי? פעם אני שומע אותך שר ביידיש, בעברה אשכנזית, ופעם אתה מחליף את הכובע בעברה מזרחית. עכשיו, שאין לך לבריאות, אבל... אמן, תודה. בוודאי, אבל מישהו במעמד שלך, שמרגיל את הקהל, את האודיאנס, שאוהבים אותו למשהו מסוים, ופתאום אתה בא אליהם משהו אחר קומפליטלי. קודם כל, התשובה היא, זה לא משהו מסוים, כי אנשים אוהבים, אני רואה שאני הולך בכל העולם ומבקשים דברים אחרים. הם לא רוצים ללכת אחורה, הם רוצים ללכת קדימה. הם לא רוצים את רחם? הם רוצים... הם לא רוצים את ויש העמדה? אם הם רוצים, יש, הם קונים את הדיסק עוד פעם. הם רוצים דברים גם לפתוח דלתות חדשות. אבל זה לכיוון אחר. זה נכון. אתה הולך בכיוון אחד באוטו, אתה הולך ימינה ושמאלה, אתה צריך ללכת להרבה כיוונים, נכון? תשמע, אוטו זה אחרת, כי אני הולך לאיפה שרוצים שאני, אבל איפה אני? אני בכל מקום, ברוך השם, בכל העולם, ואני רואה שגם הנוער היום, זה חשוב מאוד לדעת שאנחנו לא רק גרים במקום מסוים. ברוך השם, יש לי הופעות ואתה מדבר על קהל, אבל אתה מדבר על קהל רחב מאוד. אני הולך, הייתי בבנטריאול last week, אני הולך לפנמה עוד כמה ימים, הולך לדרום אפריקה, הייתי במקסיקו, אז יש הרבה קהל. אבל הקהל הזה עוד פעם, אם אתה הרגלת אותי, כן. אם אני אוהב לשמוע את שוויקי, שר רחם, מישנדה, לא, אבל אני רוצה לשמוע ממך עוד דברים כאלה. אתה מאבד אותי, אתה פתאום יוצא בדיסק הזה, אני בא ואני אומר, אם זה נאמר בשם השאלה, כן? כן. אני לא אוהב את הסגנון הזה, אז מה, איבדת אותי? למה אתה לא נותן לי את הסחורה ש... נכנסתי עכשיו למסעדה, לקחתי אותך, ראיתי שיצאת ממסעדה. אתה יודע שיש שם פיצה, יש שם לזניה, יש שם ספגטי. נכון. אתה יודע מה לבקש. תראה לך, אתה נכנס למסעדה ואומרים לך, אדוני, רצית לזניה? אין. יש לנו שיפודים על האש. אתה אומר, רגע, זה מסעדה חלבית. נכון, נכון. אבל אני חושב שאתה טועה. בגדול. באתר הבא, למה? Because I vehemently disagree with you. אוקיי, why? Because I feel that music is something that you have to open up new doors. If you're going to recycle old stuff all the time, you got to be in a different business. מסכים איתך. You know what I mean? I translated it to our audience. נכון. אתה אומר שצריך לפתוח את הראש כל הזמן, צריך ולפתוח עוד נתות, ואני רואה את זה במחירות. אני לא סתם אומר, I see it with the last three albums. יש עוד מחירות? הרבה. כן? הרבה, ברוך השם. כי זמרים היום בכל העולם הולכים שרק הופעות והופעות. נכון, אבל ברוך השם, אצלי, אני רואה גם במאמין בניסים שאמרו לי, חברות פה בארץ גם, חברות של, שעושים אונליין, והם רואים מה קוראים, איפה קונים, והם אמרו שברוך השם, בדיסק מאמין בניסים, שאנשים כמוך, קצת כמוך, בשאלות, שאלו את אותו דבר, אני יכול להגיד להם תשובה, with facts, with numbers. Okay. לא סתם להגיד מה שאני חושב, ש... The album Maamin Benissim went platinum. It sold more than ever, even in the older ones. אז בוא נשאל את זה אחרת. נכון. אז אתה חושב מסחרי, או שאתה חושב מכאן מהלב? אני חושב לא רק מסחרי, אני לא חשבתי מסחרי. אני עשיתי את זה מהלב, Maamin Benissim. עשיתי את זה באמת מה שאני חשבתי לעשות. ולפתוח דלתות, אני אומר שאני צריך להרגיש... להרגיש מה לעשות, לא ללכת אחורה וללכת למלחין. תביא לי, יש הרבה מלחינים שאומרים לי שאנשים נכנסים ורואים את השירים, כמו שאמרת, ויש עמדה או רחם או אם יש כחך או משהו. אתה מסכים שזה משהו? כן, תביא לי עוד רחם, תביא לי עוד, זה לא עובד ככה. יעקב, זה לא עובד ככה. מותר לי לשאול אותך שאלה אמיתית, מכל הלב. בטח. אתה מבין שהשירים האלו העמידו אותך כתף מול כתף, shoulder to shoulder with MBD, עם מרדכי בן דוד, with Freed. I wasn't looking to do that. אבל זה קרה. That's fine. זה קרה, והפכת להיות אחד ממה ש-so-called גדולי הזמר החסידי.
קודם כל אני לא קורא את זה. עזוב, אבל זה מה שקראו לך, נו, מה לעשות? That's fine. But I don't look זה, at it that way. זה הטייטל, וככה ראו אותך כולם. That's fine. עכשיו אתה מוציא את הדיסק האחרון. נכון. ומבחינה מוזיקלית, the arrangement, כל הכלי נגינה, זה לא מה שהתרגלנו, הכינורות. יש כינורות גם. אבל לא בכלי נגינה, זה הרבה יותר סינתטי, הרבה יותר אלקטרוני. That's correct. That's correct. And that's something I wanted to do, and something that I feel the generation needs. So it's the drishat ador. I feel very strongly about it, because I traveled around the world, and I spoke to people. I did a project before this called Those Were the Days. I used my name. I don't know if you heard it. For people like you, and for people that loved the older generation. Dvarim Shepan. Shamti et zeh, v'met, Baruch Hashem gam haya mutzlach me'ot ba'signon shelo. והרבה אנשים גם אמרו אליי, באו אליי מכל העולם, אוקיי, שמענו, הלכנו אחורה קצת. תן לנו חדש. מתי אנחנו הולכים קדימה? מתי? המוזיקה החסידית יכולה ללכת קדימה? מתי? בטח, you want to go backwards? לא, אבל השאלה אם אתה יכול ללכת קדימה. הלכים, עשינו. מאמין מניסים, הלכנו קדימה, אחר כך הלכנו אחורה קצת, עכשיו עוד יותר קדימה. וזה נכנס אצלך תחת ה... הטייטל של מוזיקה חסידית? I don't call it חסידית. You call it חסידית. I don't call it חסידית. You called it what? Jewish music? יהודית. Correct. מוזיקה יהודית. I believe in that, and I believe that we're not חסידים. I'm not a חסיד. I love the חסידים, but I'm not a חסיד. And I look at it that we lost a lot of people also in our generation. אתה עכשיו בעצם בא עם הגישה של הבעל שם טוב. שבעל השם טוב בא ואמר, תראו, כן, אבל סוג של, בגלל שאנחנו יותר מדי מחמירים וכל זה וזה וזה, ישנו קהל שאנחנו מאבדים אותו. בואו נראה לכולם שאפשר לעבוד את השם גם במילים רגילות, לא מתוך המקורות, אפשר לסמוך שמחה יהודית. נכון, אבל יש גם מהמקורות, תפילת השלה, הרי את מקודשת לי, שאומרים את זה בחתונה. יש דברים גם מהמקורות בטח, אבל צריכים לדעת ש... You have to keep opening doors. You have to do that. אתה לא יכול, and I feel that way. You might not feel that way. I feel this way because I see what's going on in the world. מה קורה? כן. But you have a very important point. Sorry to interrupt you. נקודה חשובה, כן. חשובה, it still has to be a great inspirational message. זאת אומרת, צריך להיות מסר רוחני גבוה. That has to be. You can't lose that. You can't just put, you say electronic, it doesn't work that way. If I want to do an electronic album that's just for just to be electronic, I could do it in 1 week. Okay, what's the difference between you and Omer Adam? I don't know. For example, I'm sure there is many differences, but I do באמת what I see as inspirational. Not some shirei ahava שאנחנו שומעים, אני אוהב אותך והיא אוהבת, that's not the message. בין ישראל לכנסת ישראל, שיר השירים. There's a dance on Kol HaNeshama, Tehalelka. It's beautiful songs that you speak about HaKadosh Baruch Hu every single morning. It's those things that you have to connect to תגיד לי משהו מאוד מעניין אותי, יעקב. עד כמה אתה חייכת בינך לבין עצמך, how much you smiled, ששמעת את המלחמות של ערוצי הרדיו, אצל מי שווייקי מופיע קודם? האמת, כמה יחסי ציבור זה עשה לך? אני באמת שמעתי את זה יותר מאוחר, כי התקשרתי למשהו אחר ליציק דניאל. אבל אתה הבנת מה זה הולך. אני לא מסתכל על זה, אני באמת לא שמעתי. יחסי ציבור נפלאים, מי שעשה לך את זה צריך לקבל ממך למופרע. הוא סגר איתו וכל אחד בטוח שסגרו איתך קודם, וזה הקדים לפני זה, וזה הוציא פרומוים לפני זה, וכולם יעקבו שוב. זה אומר איך מתייחסים. אני באמת אומר לך את האמת, ואתה חושב אולי שאני... לא, אני שואל אותך, אני רוצה לדעת הנחה שהכל אמת. אני לא נכון. Everything אמת. אני מתפלל כל יום, תיתן אמת ליעקב. ואני אומר את האמת שאני לא במשחקים האלה. I really don't. It doesn't do anything for me. Okay, אבל אני שמעתי את זה. Your people around you. Yeah, so I heard about it. I said, okay, at least they're fighting over a good thing. This is the, you know, some people say this is the best album we've ever put out. I've heard it from music industry, from people who are in the industry, and I said, okay, they're fighting over a good thing. But I don't want to cause fights. I want to be shalom be'emet. I don't like the arguments. I'm not into the arguments. זה קינת סופרים. קינת סופרים זה דבר תמיד טוב, קינת סופרים. אוהב שלום ורודף שלום. That's all I'm trying to do, you know? תגיד לי, הרבה שואלים, אתה יודע, אתה מכיר את חיים ישראל. הרבה שנים. מי לא בעצם?
הם שם כל המשפחה, the guns and משפוחה, things together. נכון. שואלים אותי, when it's gonna be, מתי יהיה הזמן שאנחנו נשמע את משפחת שוויקי ביחד בדיסק? That's a good question. That's a good question. It's something, a רעיון that we should do. The most talented brothers. I agree with you. It's something we should do. הלוואי. One day, בעזרת השם, we should. We used to sing as a family. One day, זה שיר של מרדכי בן דוד. One day we will all... Someday, that's someday. Someday, okay. Someday, בעזרת השם, we will all be together. נכון. זה התכוונת. אתה צודק. אחד מהדברים, יעקב, שמעניין אותי, זה גם אתה וגם פריד, אבל אני אשאל אותך שדבר על עצמך. כן. אתם באים לפה הרבה לארץ ומופיעים פה הרבה לקהל, לציבור. נכון. איך התחושה להיות שם בארצות הברית ולהגיע לפה לארץ? אז באמת אתם מרגישים חלק מאיתנו שטילים בעזה ומעזה, אתם מרגישים חלק או שאתם באים? אני מרגיש באמת נטו או לבוא, עושים קופה. זה באמת אני מרגיש כל כך כמו בארץ. והראיה שעשיתי הופעה כמו נוקיה לחיילי צהל, שאף אחד במגזר בסגנון שלנו, הם שאלו אותי, למה אתה עושה דבר כזה? אמרתי, בגלל הנושא הזה, שאנשים ירגישו שאני שם חלק, ואני באמת אומר תודה רבה לחיילי צהל. וכל הופעה שהייתי פה בארץ אמרתי את השמות האלה, ובאמת זה חשוב מאוד שהקהל ידע that we have to have הכרת הטוב, especially when we live in America. We have to have gratitude to the people who protect ארץ ישראל and to say thank you. אני שמתי המון המון השקעה להופעה היסטורית בנוקיה. אם אתה ראית את זה, אני לא יודע. אבל there was over 200 musicians on stage because I wanted to make a point. The point was that I love them and I'm always thinking about them, and it's something that we have to do even more. Have הכרת הטוב through the music and through for every single Jew, no matter who he or she is, and to say thank you. There's a chance, any chance you're going to do Aliyah? Definitely. There's always a chance. Before the Mashiach, every Yehudi has a chance, you know, but I agree. My wife is American, my children are American. אבל באמת, one day it's חלום. It's definitely... זה אפשרי, אתה יודע, אנחנו פה יושבים בישראל. נכון. ומדברים כל הזמן על עלייה. מבחינת המנטליות, זה אפשרי שמישהו מארצות הברית... זה אפשרי, זה לא קל מתי שהילדים קטנים והולכים לבית ספר ויש לך הרבה משפחה שם והרבה... אבל זה חלום. זה באמת משהו ש... every Jew should want to be in ארץ ישראל. There's no question. עכשיו עם הבחירות בארצות הברית שהיו עם טראמפ, נכון. זה משחק טוב ליהודים לדעתך? טראמפ is... I happen to love him. אתה מהצד שאוהב אותו? מאוד. קצת, you understand, he's a little... קוקויית, אה? Yeah, exactly. רק החשברוש. אבל, יש לו לב, אני יודע מה שהוא עשה בשביל רובשקין ומה שהוא עשה לכמה חברים שלי. יש לי חבר שבאמת מכיר אותו מאוד טוב אישית. הוא עוזר לארגון של אשתי, להרבה ילדים מיוחדים. איזה ארגון? ספר קצת. יש ארגון כמעט 20 שנה של אשתי וחברה שלה, שעושים חסד לשם שמיים, עוזרים להרבה ילדים מיוחדים. Now it's they started with 3 kids in a home. They bathe them, they feed them, every type of child. It's called the Special Children Center. כמעט 8 מיליון דולר כל שנה. וזה מאוד מאוד גדול. והכל מכספי תרומות. נכון, אז מהאנשים התורמים, הוא חבר שלי מאוד, והוא מאוד חבר של טראמפ, אז אני מכיר את המשפחה ומכיר את הדברים, ובאמת אוהב יהודים, יש לו לב מאוד גדול וטוב ליהודים, שאתם רואים את זה, אתם רואים את זה בארץ, לא? תגידי, כשאתה מסתכל על המוזיקה החסידית של היום? כן, יהודית, כן. יהודית, חסידית, זה נפתח הרבה יותר. נכון. זאת אומרת שמה ששמענו פעם, כל החסידיש, כל הזה, זה it's going to disappear, זה עומד להיעלם וזה כבר משהו אחר? No, and that's why I did the project before this. This is to make a point. So you could do both. I did the project, היו זמנים, בגלל שרציתי גם, הבן שלי בא לבית, הוא שר זמירות שבת, הוא אומר לי, מי זה קלבך? מי זה דוויקס? אמרתי לו, מה זה מי זה? זה היה... מה זה? צריך להגיד מה זה? אז אמרתי לעצמי, אני צריך לעשות גם דבר, ללכת אחורה,
also לעורר את הלבבות הנוער של לדעת מה היה, לא רק מה יהיה ומה היה. It's important, you could do both. You don't have to only do one thing. You know, you can do both, and it's something that but I think you need to get the youth involved. You have to get you must. איך אתה מתמודד עם הביקורת נגד המופעים המעורבים שאתה ופריד עושים? זה מזיז לך? אני באמת לא בנושא הזה. אני הלכתי ברוך השם בכל העולם, עושה אירועים, עושה דברים שבאמת אנשים... פה בארץ יותר קיצוני? פה בארץ יש הרבה משחקים גם ברדיו, כמו שאמרת, יש אחד עם השני, אני לא באמת בעניינים האלה. אני מנסה לעורר את הלבבות, לפתוח את הלבבות למוזיקה, לעשות דברים, ואף פעם אני לא הולך לישיבה להגיד למישהו שלומד 24 שעות כל היום לצאת, ללכת לשמוע הופעות. זה אני לא... That's one thing I don't do. אבל יש הרבה אנשים, 90% מהאנשים לא יכולים, you know, to sit and learn. They need inspiration. They need to come out. They need to... So instead of them going, you know, who knows where, let them go to something inspirational. Let them hear. תדבר בקולך לשלום הארץ, בואו תשמעו יעקב שוויקי. שילכו, מה אני אגיד לך, לא ללכת. אבל אנשים באמת שרוצים משהו רוחני וגם משהו שמחה, זה חשוב מאוד שתדע שכתוב, עבדו את השם בשמחה. זה... הרוחניות שלנו צריכים את השמחה ולעורר את הלבבות עם שירים, ואני אומר לך, אני יכול לכתוב ספר שלם של סיפורים. אתמול היה מישהו שבא אליי ואמר לי, באמת הוא הלך מהדרך ועכשיו המוזיקה באמת מחזק אותו ללכת חזרה. צריכים את זה בארץ גם ובכל העולם, לעורר את הלבבות and to serve Hashem from שמחה. And you need the music today, especially when you have so much going on. יש כל כך הרבה דברים היום, צריכים לעורר את הלבבות. This is more important than ever. יש משהו בכל ההופעות שלך שאתה בטח חווית, שראית, יש איזה משהו מיוחד מאיזו הופעה שאתה אומר, בשביל זה היה שווה לי להיות זמר? אם רק בשביל זה, תן לי דוגמה אחת. הדוגמה, שבוע שעבר הייתי יש כל כך הרבה סיפורים שאני יכול להגיד, אבל שבוע שעבר הייתי במונטריאול, קנדה, ונשאר, הלכתי, אמרתי שאני מביא את אשתי שם, כי זה שעה מטוס והיה רק יום אחד, ואמרתי על הבמה שאשתי פה ויש לה ארגון של ילדים מיוחדים, ודיברתי על השיר גם באלבום הזה, Mother's Promise, זה הבטחה של אמא שכתבנו על ילד מהאימא שכותבת על הילדה שלה המיוחדה. מיוחדת, כן. הילדה מיוחדת, נכון. כן. That's why I have to live here, you know. I don't know Hebrew that well. לאט לאט. לאט לאט. בוא נגיד ככה, אתה יודע עברית יותר טוב משרובי יהודים אנגלית. אז זה בסדר. מנסים. אז הלכתי, שרתי שתיים, שלוש שירים. הלכתי מהבמה, היה תור של הורים, של משפחות. אוקיי. כמו עד הדלת החוצה, הרבה הרבה אנשים, מה הם מחכים? מחכים לדבר עם אשתי. אז אני שם, אני מדבר איתה לאנשים שאמרו שבאמת המוזיקה הפך להם את החיים, גם עם הילדים שלהם, שמאוד קשים. Very, very challenging. I started to cry, my wife and I, we talked over there for over an hour with people that you don't believe with music and what how it changed people. Some people said that they weren't religious and now they hear certain inspirational songs. It changed their life. זה באמת, אמרתי שמה על הבמה, הלכתי חזרה על הבמה, אמרתי, this is why it's all worth it. This is why. This is the matara. You see how many people have changed their lives through the music. It's not just entertainment. זה לא רק בידור. זה משהו שבאמת הפך להם. זה שליחות שבאמת מצליחים לעשות עם זה משהו גדול. נכון. הלכתי גם לבית ספר שלא דתי באמריקה לפני שבוע. כן.
The place was shaking of kids that told me they never listened to Jewish music in their life. ילדים שמעולם לא שמעו מוזיקה יהודית בחיים. 2000 ילדים שם. Singing, cry no more Yerushalayim. את רקוד. ואני אומר לעצמי, וואו, זה שווה לראות ילדים שהם לא שמעו כלום. It's shaking their neshamot. This is why it's worth it. הקהל הישראלי יש לו אפיון, is something special about the Israel audience? There is. What? There is a certain passion. How do you say that in Hebrew? תאווה, תשוקה. תשוקה, באמת. תשוקה מיוחדת. להיות חלק מההופעה, לא סתם לבוא. יש הרבה אמריקאים שהייתי במנהטן בדברים מאוד יקרים, ובסדר, זה יפה. הם באים לשמוע. פה בארץ יש הרבה שבאמת רוצים להיכנס בעניינים ולהיות חלק מה... לעלות לבמה, לרקוד. נכון. לא יכולים ל... You know, we can't put everybody on the במה, אבל... אבל it's special. It's special to see how many people need it here. How many people want it. How many people... And we're writing now. We're doing a big, big production now to write for the next two... For the next 2 years to do something very, very... a different experience. About what? When you come to the concerts. Production-wise and sound-wise. That... You have to experience when you come, Be'ezrat Hashem, to the new... It's going to be something else... A new wave. It's all about the environment. It's environment, it's also multimedia. It's people, you know, I used to do concerts with, you know, 100 musicians on stage, and this it's not no more of the so many musicians, but more of let them feel the tochen of the show. Through multimedia, through screens. הם יחוו את כל המופע בצורה אחרת. נכון. It's אגב, it's like all in the USA, all the shows is like this. You have to feel... Don't especially in the Jewish music. Yeah, but we take it always a step further. You take it a step, you know... Like יתד נאמן עם ידיעות אחרונות. I don't know what that means. I guess you can answer that. I have no idea. ידיעות אחרונות תמיד יודע מה יופיע למחרת ביתד נאמן. כן. אוקיי. That's your field. כן. מתי ההופעות שלך כאן בארץ? עובדים. עובדים עכשיו על תאריכים. בעזרת השם בקרוב, we're going to announce it on social media. And בעזרת השם, אין לי תאריכים בדיוק עכשיו, אנחנו עובדים על הרבה דברים. זה בקרוב. בקרוב, בעזרת השם, כן. יעקב שוויקי, אני מאוד מודה לך. תודה. המון והמון בהצלחה עם האלבום החדש שלך. תודה רבה. אנחנו מחכים שתעשה עלייה. אני יודע, זה נשמע ציוני להגיד את זה, אבל אתה יודע מה, גם אם אתה שם, אני שייך לאלה שחושבים שגם היהודים שנמצאים בארצות הברית או בכל מקום, יש להם שליחות גדולה מאוד. It's very, very אנחנו important. צריכים אותם גם שם, כי זה משפיע על הממשל, the government and all the situation. No question about it. Very important to us. I'm connected to a lot of people, Baruch Hashem, through people that are close to the government now, and people that are all over the world that have helped my wife's organization. And I just want to end off this interview and tell you, there's nobody like Am Yisrael. There's nobody like us. Thank you.